בוקר טוב, הגענו כאן חסדי נעמי לכאן 11 בירושלים על מנת להרוס תיקים לשנה הקרובה כדי שלכל ילד תהיה הזדמנות שווה להתחיל את שנת הלימודים. אז בעצם מה שאנחנו שמים בתיק, אנחנו שמים מחברות חשבון, מחברת חלקה, והנה גם הקטושים וצדדים, וגם שמים מרקרים, אפיונות צבעוניים, אפיונות רגילים, קלמר עם דבק, מחדד מספריים ומחקים. אם אתם עדיין רוצים לתרום ולתמוך לפרויקט תיק מלא, התאמצו לאתר גיוסים ותמכו בפרויקט. תודה רבה לכל מי שעוזר לנו לעזור להם.